סליחה על אתמול, איך נפלו גיבורים, לא יודעים גיבורים, אבל נפלו, כן, פשוט לא יכולתי כבר, היה נורא מאוחר, אבל זהו, אנחנו חוזרים למסלול, בעזרת השם, טקטו תפילות, קוף, קף, גימל, תפילה קוף, קף, גימל, כמו שתראו, היא ככה יותר, אני מרגיש כאילו אסוציאטיבית כזאת, זאת אומרת, היא מתחילה מעניין אחד ועוברת בצורה מאוד מאוד חלקה וזורמת מדבר לדבר, וככה נבנה פה בעצם המהלך הזה. אל אחד, יחיד ומיוחד, הרי ודאי ישראל מתקשרים בשמך הקדוש בשתי אותיות שלהם, וו-קי, מעניין. זה כאילו נראה אותיות שלהם של ישראל, אבל יש פה איזה משהו או משובש או שלא יודע אם מכוון, אבל האם הכוונה, זאת אומרת, זה לא אותיות שלהם, זה אותיות של השם, שלו. הרי ודאי ישראל מתקשרים בשמך הקדוש בשתי אותיות שלו, וו-קי. כן, נראה לי שזה מה שצריך להגיע, לא, חשבתי להגיד שאולי זה שלהם וו-קי, אבל מי זה הם? הם זה לא מסתדר שזה ישראל. טוב, קיצור. הרי ודאי ישראל מתקשרים בשמך הקדוש בשתי אותיות שלו, וו-קי, ובציפוי שלהם מתדבקים למעלה יותר בשתי אותיות יו-קי. טוב, אז יש פה איזה מין התבוננות על שם הוויה, שיש בו שני חלקים בעצם, זאת אומרת, אחת האפשרויות. יש חיבור עליון, יו-קי, וחיבור תחתון, וו-קי. החיבור התחתון הוא כאילו איזה חיבור שהוא, זה מעניין, זה כאילו, יש פה קושיות, החיבור התחתון כאילו הוא תמיד, והחיבור העליון רק כשישראל מתעלים. למרות שבדרך כלל אומרים שמבחינת חיבור, אז דווקא היוד כאבא ואימא, החוכמה והבינה הם בחיבור תמידי, ודווקא התפארת והמלכות, אביו מהבחינה הזאת זה באמת קשור לעם ישראל, כי זה באמת קודש הבריחו ושכינתה, זה התפארת והמלכות, כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא, אז שמה יש את העניין של העבודה שלנו, אנחנו צריכים לחבר אותה. אבל יש עניין כזה ליחדה שם יו-קי בו-קי, זאת אומרת שהחלק העליון של השם יתחבר עם החלק התחתון. בעצם הסדר הוא כזה, זאת אומרת, על ידי זה שהו-קי מתחברים ביחד, אז מאיר עליהם, שהו-ו יתחבר להי, האחרונה, אז מאיר יו-קי מלמעלה. אבל גם בעצם בצורה הפוכה, כששארם יודקי מלמעלה, אז הוו והאם מתחברים. יש גם בחינה שהוו כעולים ליודקי, ואז נהיה יהיה, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שמתעלים לדרגת יודקי. בכל אופן, ודאי שיש פה שתי דרגות בשם הוויה, והצורה שאומר את זה פה זה ככה, זה כאילו שיש איזו מתקשרות שהיא, צריך להגיד שהיא כל הזמן, שזה הוו-קי, וכשיש התעלות, ואיך ההתעלות? על ידי האופטימיות, על ידי היחול, על ידי הציפוי, על ידי התקווה. ובציפוי שלהם מתדבקים למעלה יותר בשתי אותיות יו-קי. וזה ברור שיש עניין שהוו-קי באמת יעלו ליו-קי, או שהיו-קי יעיר על הוו-קי, או שנתעלה ממדרגת וו-קי ליו-קי. זה ודאי. מסתדר בקיצור עם כל הכתבים, אבל מה שקצת נפריע לי זה העניין הזה שנשמע שהמצב התמידי הוא דווקא וו-קי, והמצב טוב, האמת, אבל זה באמת ככה, כי באמת היו-קי הם תמיד בחיבור, ובדיוק לכן הם לא מתחשבים בעליות והירידות שלנו, אז הם באמת תמיד ככה. ואילו אנחנו יותר קשורים לוו-קי, שהחיבור ביניהם הוא דווקא לא טריוויאלי. הוא לפעמים מתחבר, לפעמים לא. כי יד על כס ים מלחמה לשם בעמלק. כשיש חס ושלום איזושהי השפעה של הסתרה אחר חס ושלום, אז רק היודקי נשאר בחיבורו, והוו-קי כביכול מתפוגג. אז כל העבודה שלנו זה להחזיר את הוו-קי למקומו, אבל זה בעצם אומר להתעלות למדרגת יודקי. טוב, הערכתי. והרי בעבור זה הנחת אותם בגלות, אבל זהו, כל ההתעלות הזאת היא הנדרשת מאיתנו, ואחרת יש פה גלות.
כדי שיתדבקו למעלה יותר, לא שלא נסתפק במצב שלנו הירוד ווקי, אלא שנדבק, נשאוף למעלה, נשאוף לאבות, לאבא ואימא, ליוד קה. לעולם יאמר אדם מתי הגיעו מעשיי למעשי אבותיי, כדי שיתדבקו למעלה יותר, הדאו דכתיב עודך השם, כי ענפת בי ישוב הפכה ותנחמני. כלומר, זה פסוק שמדבר על זה שכאילו אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שהוא כעס עלינו, כי מה? כי יש בזה איזושהי תועלת. ישוב הפכה ותנחמני, והיא תצא, ואז כי תצא, אז באמת תהיה הנחמה הגדולה. כן, פסוק קשה, אבל באמת מדבר על זה שאנחנו מודים לו שהוא כועס עלינו גם, או מודים לו גם כשהוא כועס עלינו, או מבינים שבכעס שלו יש משהו שהוא, בעצם זה נחמה גנוזה. אבל עכשיו, משהו הרבה יותר ברור, וזה פיתחו לי שערי צדק, אבוא בם, עודי מה? עודייה. אז זה מרמז באמת על, באמת על השאיפה ליוד כזה. שכמו שאמרתי, הוא תמיד בעצם בחיבור, אבל הוא הרבה מעל הראש שלנו רוב הזמן. ונצליח להגיע אליו, אז גם הוו יהיה בחיבור קיצור. וזהו, בעצם אפשר לומר שכל ההתחלה של התפילה יוצאת מהדבר הזה. אבל עכשיו, שימו לב, דיברנו על שערי צדק. אז תכף עכשיו הדברים עכשיו התגלגלו מהסיפור של היודקה והוו כאלה, סיפור של, עניינים של צדק, ושערים של צדק. שנאמר בהם, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. עוד פעם, שער, צדק, שורש צדק חוזר פה בהקשר של שער. שערי, בשערי צדק לא נכנס אלא מי שהוא צדיק. פיתחו לי שערי צדק. אז בסברה פשוטה, כן, בשער צדק נכנס צדיק. ובסוד שלו. מי שהוא צדיק הוא בסוד שלו. ומי הוא צדיק? זה שנתנסה ועמד בניסיונות. הכתיב, השם צדיק יבחן. אז כן, זה באותה רוח של העניין של בעצם הגלות, איזשהו ניסיון. הכל כדי לנסה אותנו. לנסות, אבל גם לנסה אותנו. וכדי לגרום לנו להתנסה, ללכת, להידבק למעלה. וזה עושה אותנו צדיקים, ועמך כולם צדיקים. אבל עכשיו נכנס פה גם עניין של באמת של ניסיון ובחינה. אז עכשיו אנחנו מתקדמים לעניין של בוחן. ושכינה היא אבן בוחן, וזה צדק. צדיק מתכסה בה, וזה הגאה, יכול להיות שפה איזה שיבוש, לא כך ברור, ואחר כך נכנס בתוכה, לפיכך פתחו שערים, ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, אז רק כאשר עומדים בניסיון, והופכים להיות בבחינת צדיקים, כמו אני אומר, אבן בוחן זה צדק, כי הרבה נאמר, הן צדק וכו', בפרשה של המשקלות, שאסור לרמות משקל, אז נאמר שם, הן צדק. זה מדובר של המשקולות, שבאמת אבנים שבוחנות. ושכינה היא אבן בוחן וזה צדק, צדיק מתכסה בה, ואחר כך נכנס בתוכה, לפיכך פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. עכשיו אנחנו עוברים למילה אמונים. וזה אמת ואמונה, שיש עניין לחבר אמת ואמונה. זה שצריך להתקיף אותה בגלות, חוזר הרבה פעמים הדבר הזה, וגם ההגעות צורחות פה כל הזמן, שלא להתבלבל. להתקיף זה לא במובן השלילי, אלא מלשון תקיף בארמית, שזה כוח, לתת לה כוח, בדיוק הפוך. שצריך להתקיף אותה בגלות שדומה ללילה, וזה ואמונתך בלילות. כן? להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. הלילה הוא זמן של אמונה, כי לא רואים. ומלך המשיח תהיה צדק אזור מותניו, כן, בפסוקים שמדברים על המשיח, ישעיהו. והאמונה אזור חלציו, שכך צדק ואמונה כאחד הולכים, וישראל צדק עומד, וישראל צדק עומד עליהם, ועומדים באמונה, שומר אמונים ודאי, להראות שהם זרע אמת. עכשיו אנחנו עוברים מאמונה יותר ויותר לכיוון האמת, ונוטלים אמונה עמהם. כן, אולי נגיד פה את העבור אותה, השגרתי שלי על אמת ואמונה, שאמת זה התמונה כולה, מההתחלה, אמצע והסוף, לכן זה חותמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא היה הווה ויהיה מעל הזמן, עבר הווה ועתיד, והכל בחד המחתה, מה שנקרא, במכה אחת. ואמונה זה
ההתחלה של א' ב' והאמצע של א' ב'. ממנון זה אותיות סמוכות בדיוק באמצע. לומר שאתה רואה את ההתחלה ואתה רואה את האמצע, כלומר אתה הווה, אבל את הסוף אתה לא רואה, ובכל זאת אתה מחובר איתו. וזה בדיוק לחבר אמת ואמונה. כאילו להוסיף את לאלף מם של אמונה את הטף, ואז זה נהיה אמת. אז הם צריכה, וישראל צדיק אומר להם, ועומדים באמונה, שומר אמונים ודאי להראות שהם זרע אמת, ונוטלים אמונה עמהם. מחברים את האמת והאמונה ביחד. והם צדיקים, ונוטלים צדק ועומדים בה. אז הם גם לא רק עניין של אמת, אלא גם עניין של צדיקות, של צדק, של להיות בחינת צדיק. שאר אומות העולם שאינם זרע אמת, אין בהם אמונה. ולפי שאינם צדיקים, לא עומדים בצדק. לא אמונה, לא צדק, לא אמת. לפיכך, בשעה שתתגלה האמונה, יתגלו האמת והצדק, יתלהטו בהם, דכתיב בהם, להווה תלהט רשעים. כל הכוחות שעומדים נגדנו, לוגית בעצם. מתוך המהלך הזה בעצם הם צריכים להתקלות באיזה אש. מיד ויבט אש, בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית יוסף לקש, ודלקו בהם ואכלום. מראים, פתאום סיימנו באש על אויבי ישראל. אוקיי, אז זהו, מהלך שלם, כמו שאמרתי, כזה קצת אסוציאטיבי, נסכם מהר, להתעלות מבב כ' ל-י' כ', ואז נכנסים לשערי צדק שבהם באמת י' כ', ואז מצדק זה שומר אמונים, גוי צדיק שומר אמונים, נכנס פה עניין של אמונה, נכנס פה עניין של אמת, נכנס פה עניין של אש בסוף שמלהטת רשעים, לפי אותך כפי צדק, לילה טוב, שבת שלום.